נורא, אני נמצאת בתקופה נוראית, אני באמת לא מצליחה לשלוט בזה. זה פשוט תוקף אותי, אני פתאום, אני בעבודה, ופתאום אני התקפת זה הכרה, ודפיקות לב, ואני פשוט עייפה, אני מתחילה לבכות, אני באמת לא יודעת איך לשלוט בזה. אני כל מה שבא לי זה להיכנס למיטה, ושזה יעבור, שזה ירד ממני, שהתקופה הזאת ייגמר כבר, זה פשוט, פשוט סיוט, אני לא יודעת איך להתמודד עם זה. כשמגיעה אלינו מטופלת במצב כזה, התמצית הכי מתאימה לה, בין עוד תמציות נוספות שתיתן לה, היא תמצית האספן. תמצית אספן היא התמצית לחרדות. היא התמצית לפחדים בלתי מוסברים, היא תמצית לפחדים מהלא נודע, משהו רע עומד לקרות. יש מטופלות שידברו בחמסה חמסה, טפו טפו טפו, רק שלא יקרה, רק שלא יהיה, כי יש פחד, פחד ממשהו רע שעומד לקרות. זה נמצא גם, נמצאות גם בהתקף חרדה עצמו, בתקופה מסוימת של חרדות, שיש איזו הכרה ודפיקות לב מועצות ועייפות, ושזה פשוט מתיש אותן, למרות שזה פשוט מתיש אותן, ושהן רק עושות לישון, עייפות, שזה יעבור ושזה ייגמר. יש פחד כבר מהפחד, מכיוון שזה פחד שהוא לא משהו ממוחשי, זה לא משהו מוחשי שאפשר לדעת מתי הוא יופיע ומתי זה עומד לקרות, אז פשוט מפחדים, מפחדים כל הזמן שזה יתקוף, מפחדים לצאת מהבית, מפחדים ללכת לקניונים, שזה יתקוף באיזשהו מקום ציבורי, כי לא יודעים איך להתמודד עם זה. אז התופעות האלה אנחנו ניתן את האספן. אנחנו נשלב את התמציות נוספות שיעזרו לכל מטופל בפני עצמו, בהתקפים שלו ובתקופות שלו ובמצבים שעולים אצלו, מצבים נוספים. אפשר גם לשלב את התמצית הזאת עם תרופות פסיכיאטריות. כמובן באישור של פסיכיאטר, אבל הן מאוד תומכות והן מאוד, מאוד מלטפת את התמצית הזאת. היא מחזירה את איכות החיים, היא מרגיעה קצת, מכניסה דברים לפרופורציות. גם בגלל שזה תופעות שמגיעות מפחדים לא מוסברים ולא יודעים ממה, אז היא עוזרת לך להיכנס יותר לעומק, לתת מודע ולהבין, להעלות דברים ולהבין מאיפה הם באות אותם, מאיפה באה החרדות האלה, על מה זה יושב. בעצם אנחנו רוצים ללמוד אם לא להעלים את המציאות, את החרדות האלה, אז בעצם להקטין אותן ולדעת להתמודד איתן. לשלוט בחרדות ושהן לא ישלטו בנו. ככה איכות החיים שלנו באמת תעלה, אנחנו לא נפחד, לא נפחד לצאת מהבית, לא נפחד לעשות דברים, לא נפחד שזה יתקוף אותנו מאיזשהו מקום באיפשהו. אז זה ככה על קצה המזלג, על תמצית האספן, למי היא מתאימה, למתי ניקח אותה, ויש לה עוד אספקטים ותופעות נוספות שאנחנו נשתמש בה, וגם השילוב מאוד מאוד חשוב של התמציות הנוספות. זהו, זאת האספן, נעים מאוד, ואני אפגש בתמציות הבאות, ביי ביי.